שיש זה שתי מדרגות כלליות מבחינת הלחם. מבחינת הלחם. הלחם זה הדעת שהצדיקים מגלים לנו. יש צדיקים שמגלים ממדרגה 3, ויש צדיקים שמגלים ממדרגה 2. מה שהבאנו עם רבי אליעזר וחכמים, פרה בת 2, פרה בת 3. אז ההבדל הוא מאוד גדול. בין מדרגה 2 לבין מדרגה 3 זה הבדל מאוד גדול. זה עולמות. יש עולמות בין זה לבין... מה, מחיה לנשמה? בדיוק. זה בדיוק מה שאמרת עכשיו, בין חיה לנשמה. זה בדיוק ההבדל בין יום חול לשבת. ביום חול אנחנו מקבלים רק מבחינת נשמה. בשבת אנחנו מקבלים מבחינת חיה. לכן זה הקדושה של שבת. עכשיו זה מרמז על כל הצדיקים שהם מבחינת התכלית. זה הצדיקי האמת שמגלים אותנו לתכלית. שהם יכולים לגלות לנו מבחינת חיה. ושאר הצדיקים האלה מגלים לנו רק מבחינת נשמה. וזה לכן זה תורה אחרת לגמרי, זה דרך אחרת, זה עצות אחרות לגמרי. אז רגע, אז הרב אמר חוכמה ובינה, שמה? זה שתי מדרגות. בינה זה מדרגה 3, חיה זה מדרגה 2. שזה חוכמה. יחידה זה לעתיד לבוא. אוהב שהצדיקים האלה... זה משיח בן דוד, בגלל נתחת יחידה. כי ברגע שיהיה גילוי בצמצום, במיעוט, יש גם היום גילוי, אבל שיהיה גילוי שלם מבחינת יחידה, זה כבר גאולה. זה אור חדש על ציון תאיר. כן, כן, זה באמת, הדברים מאוד עמוקים, לכן צריך לסדר את זה לגבי נבנדה. ואגב, למה הקבצן הראשון הוא העיוור? אז למה הוא? זה מה שהרב דיבר גם בחינת הראייה. כן, אמרנו שהסוד של החוכמה, הסוד של החוכמה זה סוד הראייה, וסוד הבינה זה השמיעה. כן, כן. לכן, המדרגה השלישית, זה כנגד השמיעה, המדרגה השנייה זה כנגד הראייה, כן. ולכן, כשיעקב אבינו הוליד את הבנים, אז הוא הוליד אותם בסדר הזה. ראובן, ראו בן. על שם מריה הוא נקרא ראובן. ושמעון זה שמיעה. וכנגד, לכן ראובן באמת הוא שורש כל הבנים. באמת ראובן הוא שורש כל הבנים. רק בגלל ש... האור נשבר בעיניים, שזה לא תטורו אחרי לבבכם, נשבר, הייתה שבירה באור העיניים, אז לכן הייתה שבירה, הייתה טעות של ראובן. משם נמשך הטעות של ראובן. שבלבל. כן, והצדיקים מגלים לנו את הסוד. הרב. זה רבי אליעזר הגדול, שתזכרנו אותו שבוע שעבר, שהוא יודע את הסוד של פרה בת 2, אז הזוהר הקדוש אומר שהוא גלגול של ראובן. כן, הרב אליעזר. כן.